תפיסת הביטחון הוגדרה בשנות ה-50 על ידי בחור בשם בן גוריון, גם דרש הכרעה מהירה וגם הכרעה בצידו של האויב, בשטח האויב, בשטח היריב, כלומר צבא התקפי שמכריע מהר מאוד כדי למנוע כיבוש, וגם בגלל שישראל הייתה חלשה כלכלית, שהיא לא תידרש פה למה שנקרא מערכה ארוכה מדי. הייתי אומר שהיו לו עוד כמה מרכיבים, אני מקבל לגמרי את המרכיב שגרשון דיבר עליו, של בוא נקרא לזה מתחים שמאפשרים למנהיגים יותר מאוחרים לשחק עם הדבר הזה שנקרא תפיסת ביטחון, ואני אנסה להדגים את זה. אבל השתנו הדברים, העולם השתנה, ישראל השתנתה, אנחנו נהיינו עשירים, מדינת הייטק וכל הקשקושים, כל הסיפורים האלה, אנחנו, האיום בכיבוש של מדינת ישראל לא קיים, ואם הוא קיים אז הוא הזוי, הוא קטן, הוא לא קיים, כלומר שינוי מוחלט של התמונה, תמונת המצב שבה בן גוריון ניסח את מה שניסח, והיום זה עולם אחר. אז מה? אנחנו ממשיכים עם העניין הזה. אני זוכר שניסו לארגן תפיסה לירוטי רקטות וטילים, אז התחילו עם תפיסת הביטחון, שהכרעה צריכה להיות בצד השני. אבל לא יודע מה לעשות עם זה, כי אתה לא יודע מה לעשות עם זה. בקיצור, העולם השתנה מאוד. בוא נברר איפה הוא השתנה. קודם כל, אנחנו קיבלנו איום מסוג אחר, איום ישיר על אזרחים, זה סוג של טרור. אנחנו מאוימים בטרור, לא משנה עכשיו אם הוא רקטות איראניות, סוריות, חיזבאלאיות או חמאסיות. האיום הוא על אזרחים, ומושג צבאי מקובל על הרציפות התפקוד של החברה האזרחית והצבא עצמו. האיום הזה הוא איום שיושב עלינו, הוא האיום הכי גדול היום במדינת ישראל, ולמעשה אם אתם שואלים אותי הוא העיקרי, הוא לא היחיד, אבל הוא העיקרי, וההתמודדות איתו קשה, ואנחנו לא כך מצליחים, לא מצליחים. אני אומר לכם בתור אחד שהתפרנס מלרדוף אחרי הדברים האלה, נכשל. למה? בוא נדבר, בוא ננסה לברר למה, ובוא ננסה לברר אם לא נכנסנו פה לאיזשהו, הייתי קורא לזה איזושהי התמכרות, לאיזשהו תהליך שאנחנו, איך אומרים, נכנענו לו ואנחנו משאירים אותו בעינו ולא מעיזים לשנות. אני גם אנסה להראות כמה זה קשה לשנות, מאוד קשה לשנות, ואני אנסה להסביר גם למה. אז אני מדבר על על איום על אזרחים, ואני מדבר על עוד דבר, בעיה של מה שנקרא מצב סיום, end state, גרשון דיבר על זה. יש בעיה גדולה מאוד לנסח למשל מצב סיום שהדירקטיבה הפוליטית, ראש ממשלה ושר ביטחון מגדירים את ה-end state, שלב הסיום, למשל במלחמה מול איראן. מה מצב הסיום? מה, לכבוש את איראן? להקרות את איראן ולחזור? מה? לא ברור. לא ברור. אותו דבר עם החמאס. אותו דבר עם החיזבאללה. היה אירוע אחד שגרשון דיבר איתי עליו לפני שהתחלנו, עלינו על הבמה, של אריק שרון ב-2002 עם סיפור מה? חומת מגן, שהוא דרש עד הסוף שיקנעו, יצאו עם ידיים למעלה, וזה מה שהיה. יש כאן שאלה, אז באופן עקרוני, אם אני צריך להסביר את היחסים, יש מה שנקרא דירקטיבה מדינית. הדירקטיבה זה ראש ממשלה ושר ביטחון, או מה שנקרא קבינט וכל מיני מילים כאלה, אבל באופן עקרוני זה שניהם, שהם מכתיבים דירקטיבה לרמטכ"ל ואנשיו
לא משנה עכשיו דרך מה, והרמטכ"ל ואנשיו צריכים, איך אומרים, להציג בפני הדירקטיבה הזאת פתרון או פתרונות, איך הם מציעים להגיע להישג הנדרש. אבל זו בעיה. זו בעיה. מה הוא מצב הסיום בסיבוב מול חמאס? מה? אז כרגיל, להחליש את יכולת השיגור שלו, לשפר את ההרתעה, ועוד כל מיני מילים שאף אחד לא מבין מה לעשות עם זה. אז מה קורה? צוללים איזשהו דו-קרב עם אי ודאות מוחלטת. איך זה ייגמר? מתי זה ייגמר? ואיפה, יודעים רק דבר אחד, איפה זה ייגמר? זה ייגמר במועצת הביטחון, בניו יורק, באיזשהו לילה, ששני הצדדים יחליטו שנגמר. ככה נגמרו כל הסבבים. כולם. אף אחד לא נגמר כשמישהו יצא עם דגל לבן. מה? כולל יום כיפור. יום כיפור עצרו אותנו. אבל באופן עקרוני, כל הסבבים האלה תמיד היית צריך לעשות את ה... קרא לזה, את התחושה הזו, את ה... את ה... את ה... כן, את הלחץ הזה, נגיד על החיזבאללה, כדי שהנציג הלבנוני במועצת הביטחון יסכים להסדר שרוצים הישראלים להפסקת האש. זה מה שהיה ב-2006. היה איום עם כניסה של מספר אוגדות, גרסון היה שם, והיה איום, והוא הלך כאילו ממש בנבלו, משכו אחורה. כלומר, הגדרה של מצב סיום, אני לא סתם מעלה אותה. End state, זה נקרא בעגה המקצוענית. זו בעיה מאוד קשה, שמידע על הבעיה. מידע על הקושי, מבחינת תפיסת ביטחון. יש פה קושי. קושי גדול. ואני תכף אגיע לזה. אני אחבר את הקושי הזה לעוד כמה דברים. לפני שאני ממשיך, אני רוצה לדבר על הדרג המדיני. דרג מדיני, הוא מגדיר את מצב הסיום. הוא מגדיר את מצב הסיום. בדרך כלל, אם הוא לא... אין בו את מה שגרשון הראה לפני כמה דקות, אז הוא אומר משהו כזה מורפל וקורה מה שקורה. אני לא יודע מי מכם מכיר את הימים האחרונים של כל הסבבים האלה. תמיד שואלים איך מסיימים, האם נסיים, לחצות את עזה לשתיים, כל מיני, כל מיני דיבורים, ובסוף זה נגמר איכשהו. איכשהו. סבבים האלה לא מביאים לכלום, לא משפרים לא את המצב שלנו, לא את המצב שלהם, וזה בעצם שפיכות דמים שאני טוען שהיא בלתי נמנעת. היא בלתי נמנעת בגלל אחד העסקים שאני הולך לדבר עליהם עכשיו, שכשאתה נמצא באימוץ מסוג כזה, ואתה באי ודאות לגבי האנד סטייט שלו, ואין סטייט, אני מדבר הסופי גם, איפה זה נגמר, מתי זה נגמר, איך זה נגמר, קוראים שני דברים. אחד, זה לא ניתן לעצירה, התפרצות הכרחית, התפרצות דמים היא הכרחית, והאפשרות היחידה, אני טוען, לקרוע את הקשר האגורדי הזה, הוא אירוע חיצוני. לצערי הרב. אירוע חיצוני זה או התערבות מעצמות, או איזשהו אירוע חיצוני שאני לא יודע לתאר אותו, איזו רעידת אדמה שמחסלת לא יודע את מי, אבל אירוע חיצוני משמעותי יכול לפרק רק הוא. למה? כי יש פה סוג, אני נכנס פה עכשיו לעניינים פסיכולוגיים, יש פה כמה פסיכולוגים מכובדים, להתמכרות. יש דיאלוג בין כל צמד שהוא באימוץ, נדבר על ישראל חמאס, ישראל חיזבאללה, ישראל איראן, מי שאתם רוצים, יש איזו שפה שהתפתחה, וממש קשה לכל צד להשתחרר ממנה,
לשבור שמאלה, לשבור ימינה, פה נדרשת מנהיגות. המנהיגות הזאת יכולה להיות כזאת או אחרת, לא חשוב, נדבר ימנית או שמאלית, אין לנו, אנחנו ממשיכים, מתגלגלים, לאן זה יגיע, אף אחד לא יודע. אם אני אקח את רבין כדוגמה, גם את שרון, הם באו עם תפיסה, הם לא כתבו אותה כמו שאומר גרשון, הם לא הצהירו עליה, הם לא אמרו אני הולך לעשות ככה וככה, הייתה להם תפיסה שהם רצו לממש אותה. בואו נדבר רגע על רבין, הוא רצה לממש הסדרים עם הטבעת הראשונה, לא הספיק, אגב הוא לא הספיק בגלל טעויות טקטיות ואופרטיביות, הוא משך יותר מדי זמן וכולי, אני לא נכנס לזה עכשיו כי זה לא הדיון, אבל באופן עקרוני הוא ידע לאן הוא רוצה להגיע, הוא ידע לאן ישראל צריכה להגיע, הייתה לו תפיסת ביטחון ברורה שהוא רצה לממש אותה, הוא לא הספיק, הוא לא הצליח, זה נכשל, זה הביא כמה, יש כמה דברים טובים מזה, גם שרון, גם שרון, מי שמכיר את מה שהסתובב לשרון בראש זה משהו אחר, אבל בהחלט הייתה לו תפיסה שקשורה לירדן, קשורה לירדן ולפלסטינים, אז הוא התחיל בעזה וגרשון היה צריך לעשות לו את העבודה. מאז אין פה מנהיגות שבעצם לוקחת את הסוגיה הזאת ואומרת אני רוצה להגיע לשם, אין. היום להיות ראש ממשלה זה להיות בבלפור, להיפגש עם נשיא אמריקאי, ללכת לכנס פה, ללכת לשם, נחמד, ולהיבחר שוב אם אפשר, סטו. אנחנו בבעיה. למה אנחנו בבעיה? כי אנחנו לא נחלצנו מהבעיות שיש לנו. אנחנו לא נחלצנו מהאיום עלינו, ותכף אני אדבר על זה. כמה דקות עוד יש לי? אז לפני שאני ממשיך, אני רוצה לדבר על שני עסקים. מהעולם, מה שקרה בעולם, נאמר ב-70 שנה האחרונות, מאז 45. אחד, קוראים לזה MAD, M-A-D. כלומר, שני ניצים, איך אומרים לזה, באימוץ, לכאורה, בדיאלוג של אימות עם יכולות גרעיניות, והם שני הצדדים האלה יכולים לגרום לאבדון של שני הצדדים בוודאות. ותסתכלו מה קרה, כל המצבים האלה הביאו לשקט אפילו מבחינה קונבנציונלית. תסתכלו על הודו פקיסטן, תסתכלו על ברית המועצות ארצות הברית, ברית ורשה ונאטו, העימות עבר למקום אחר, עבר למרחב חדש של באמת דבר שהמל"ל צריך להתעסק איתו, המועצה לביטחון לאומי, של יציבות אזרחית. אני אגע בזה. באופן עקרוני אפשר לומר שהמד הוא גם מבטל באיזשהו מקום את ההתמודדות הקונבנציונלית. אני אסביר למה. ברגע ששתי מדינות בעלות יכולת גרעינית, כל רביעיית מטוסים שטסה לכיוון איזשהו היא הופכת להיות איום, ולמעשה יוצרת אפשרות שפה תהיה, איך אומרים, התנפלות אחד על השני, ולכן נמנעים מזה. מי שהוכיח את זה קובה, בקובה זה היה על הקסקס והם נפרדו, אפילו עשו קו אדום כדי למנוע טעות. מה שאני רוצה להגיד זה אירוע פרטי, אבל הוא בהחלט מעיד על הכלל. אנחנו צריכים לחשוב על זה, ואני אגיד לכם למה. ההתנפלות שלנו המילולית, לא, אני לא מדבר מבחינת התעצמות בעניין הכוח שזה הכל בסדר, אולי אפילו לא מספיק, אבל ההתנפלות המילולית הזאת שכל אחד שיש לו מיקרופון כמעט אומר ישראל יכולה
לתקוף את איראן, כמו ששמעתי לפני יומיים, אלוף מכובד, נכון לתקוף גם את מוסקבה. אפשר לתקוף את הודו, את פתח תקווה אגב, שאני מוצא לתקוף אותה. אתה תוקף ומה? אתה תוקף את מה בכלל? את מה אתה תוקף? ואתה שומע אלופים, מדברים על זה בלי סוף, פטפטת היסטרית. אנחנו צריכים לשתוק בנושא הזה, אנחנו צריכים לחבור לאמריקאים ואפילו לאירופאים, כן לדבוק, לעזור להם לעשות את ההסכם. ועוד דבר, בסופו של דבר אני רוצה להגיד משפט מאוד מסוכן מבחינתי, איראן גרעינית זה לא מה שאנחנו רוצים שיהיה, אנחנו לא שואפים לזה, אנחנו לא רוצים שזה יקרה, אנחנו נעשה הכל שזה לא יקרה, אבל אם זה יקרה, המזרח התיכון יתייצב. משפט נוראי, חכו לי בחוץ, תנו לי כדור בראש, על הכיפה. אבנר, בזכותך. האזור יתייצב. לא יודע אם לטובה, אבל זה יתייצב. אני לא יודע אם זה שזה מתייצב זה לטובה, אבל זה יתייצב. יש פאנל אחר. רגע, מה אתה חושב שאנחנו עושים? אנחנו עושים את זה. אנחנו צריכים כסף, אתם משלמים. כלומר, אם אני לוקח את נושא המד, M-A-D, usual משהו, נכון, הדיסטרקשן המוחלט, הוודאי שיש שני צדדים, וזה נכון למדינות גרעיניות שמאיימות אחת על השנייה. ואם אני לוקח את ההתמכרות, ואני לוקח את כל מה שדיברתי עד עכשיו, אני יכול להגיד שאנחנו פשוט עם הראש בקיר. בכל הקשר, גם קונבנציונלי וגם לא קונבנציונלי, שלא תחשבו שהתמודדות של ישראל עם איראן במרחב הקונבנציונלי הוא סבבה, הוא לא. יש פה גנרלים שיגידו לכם, זה לא. איראן היא 100 מיליון איש. הרבה מאוד אינטליגנטים, מהנדסים, מכוני מחקר מפותחים, והם לא טיפשים. מה? ותרבות מאוד מפותחת, ואני לא חושב שפחות מאיתנו, ואמרתי את זה בזהירות. הם סיכון עצום, קונבנציונלי, לישראל. ואני מדבר על 20 שנה קדימה. תפיסת ביטחון מסתכלת קדימה, לא אחורה ולא מחר. ולכן אנחנו פה בצרות של מנהיגות. אני לא יודע אם המנהיגות הקיימת היא מנהיגות שיכולה להתמודד עם מה שאני אמרתי עכשיו, אבל אם מה שאנחנו אומרים פה עכשיו יכול להשפיע עליהם, עשינו משהו. זה לגבי איראן. גם לגבי הפלסטינים וגם לגבי כל מה כל הקטע הגיאו-אסטרטגי, אני רוצה לסיים אותו לדבר עליו איזה 5-6 מילים. אני אומר אותו כללית כי זה לא קשור כך תפיסת הביטחון, אבל הסדר זה דבר קריטי למדינת ישראל. זה הסדר, אני פה בקטע הרביני עכשיו, אני רוצה לעשות הסדרים כדי להוריד את המתח מול מעגל שלישי, להוריד אותו, או ההפך, לפתוח את האפשרות שבאמת אנחנו נוכל, ישראל והמעגל השלישי על כל מרכיביו יוכלו, איך אומרים, להירגע. קשה, הם רוצים בשמדתנו, כל מיני נאומים, הכל בסדר. בסוף הכל אינטרסים. ואני רוצה להגיד את הדבר האחרון, מי שמסוגל לעשות את זה לצערי הרע זה רק המעצמות. כלומר, רק שילוב של ארצות הברית ורוסיה, אחר כך תשאלו אותי איך עושים את זה, אני יכול גם לדבר על זה, רק שילוב של שתיהן, אנחנו מול האמריקאים בכל מה שקשור לעזה, והרוסים מול איראן עם משמרות המהפכה, לא משמרות המהפכה, עם האיראנים שמסתובבים שם,
אני חושב שזה שאנחנו תוקפים איזה כמה מסעיות איזה לילה, זה לא עושה תקוף חמוץ. לא עושה תקוף חמוץ. ומי שחושב שאנחנו יכולים עכשיו לכבוש את סוריה, עיראק ואיראן, הוא חולם באספמיה. אין חיה כזאת בכלל. אין תוכנית כזאת. אף אחד חושב על זה גם. אורנים גדול. מה? אורנים גדול. אורנים ענק. זה אומר שהגיעה השעה להסדיר את האזור. ורק מועצת הביטחון יכולה לעשות את זה עם שני החברים האלה, בעזרה סינית. אני לא בטוח שזה קל, אני בטוח שזה קשה, אבל החוכמה של המנהיגות הישראלית זה לייצר את הסיטואציה הזו. זו חוכמה, אחרת סתם אתה יושב שם. בשביל לנהל איזה חיסונים, לא צריך ראש ממשלה. אפילו מנהל קופת חולים מספיק. לא צריך יותר. אבל לזה צריך ראש ממשלה עם יוזמה, עם הבנה למה צריך את זה, ושלהבין שכל דקה שעוברת שהוא לא עוסק בזה הוא פושע. תודה.